ברוכים הבאים להדרכה הרביעית בסדרת ה-Coziest Memory. אני מורן, ובהדרכה הזו אני מראה איך אני סורגת את הריבוע הזה ומתחברת לריבוע שמימינו ולריבוע מתחתיו. ה-Coziest Memories זה פאטרן חינמי של קמפ-ריי, אני אשאיר לינק לפאטרן מתחת לוידאו. אני עשיתי כמה שינויים בסריגה ואני מראה את כל השינויים שעשיתי בהדרכות האלה. בהדרכה הראשונה אני מראה איך אני סורגת את הריבוע הראשון בשמיכה. בהדרכה השנייה אני מראה איך אני סורגת את הריבוע הבא בשורה ומתחברת לצלע אחת מהריבוע הקודם שסרגתי. בהדרכה השלישית אני מראה איך אני סורגת ריבוע חדש ריבוע ראשון בשורה חדשה, ושוב אני מתחברת רק לצלע אחת מהריבוע שמתחתיו. אני אשאיר לינקים לכל ההדרכות פה מתחת לוידאו. בהדרכה של היום אני מראה איך אני סורגת את הריבוע הבא, שאני מתחברת לשתי צלעות, אחת מהריבוע שמימינו ואחת מהריבוע שמתחתיו. ככה אני בעצם סורגת את רוב הריבועים שלי בשמיכה מכאן והלאה, חוץ מאלה שנסרגים ראשונים בשורה חדשה ושוב מתחברים רק לצלע אחת. בסוף ההדרכה אני אראה גם איך אני מסתירה את הזנבות. אז עכשיו יש לי שני ריבועים להתחבר אליהם, הריבוע מצד ימין והריבוע מלמטה. אני רוצה להוסיף את הריבוע הזה, אז אני מתחברת לריבוע מצד ימין שלו ולריבוע שמתחתיו. זאת אומרת שבכל פעם שאחרי שהתחלתי שורה, כמו שהראיתי לכם בהדרכה הקודמת, אחרי שהוספתי את הריבוע הראשון בשורה, עכשיו אני רוצה להמשיך להתקדם ולהוסיף את הריבועים הבאים. אז אני נעזרת ואוספת חצי ממספר העיניים שלי מהריבוע הזה שמימיני, וחצי ממספר העיניים מהריבוע הזה, מהצלע הזאת, מהריבוע שמתחתיי. אני לחלוטין מתעלמת מהריבוע שנמצא פה אלכסונית לריבוע החדש שאני הולכת להוסיף. אז בואו ניקח את הצבע החדש ונתחיל לאסוף עיניים. נתחיל פה למעלה מהקודקוד. בואו נסתכל. אני אכנס פה מתחת לשתי הלולאות האלה. מניחה את החוט על המסרגה ויוצאת דרך שתי הלולאות האלה שאספתי. שתי הלולאות הבאות שאני אאסוף זה שתי אלה. ועכשיו אני ממש יורדת עין עד למטה, נכנסת מתחת לשתי הלולאות של כל עין, ואוספת חוט, כלומר שמה חוט על המסרגה ויוצאת. בואו רגע נראה איך עושים את זה בקונטיננטל. נכנסת, שמה חוט ויוצאת. נכנסת, שמה חוט ויוצאת. ובסך הכל אני רוצה לאסוף 20 עיניים לכל אורך הצלע הזאת של הריבוע מימיני. כן, יש לי פה 20 עיניים שאספתי מהריבוע מצד ימין. עכשיו אני אדלג על הריבוע פה, הוורוד, שהוא בעצם הריבוע האלכסוני לריבוע שאני עכשיו מייצרת. אני נותנת קווץ' לזנב פה של הצמר של הצבע הזה, ומתחילה לעשות איסוף מהעין הראשונה בריבוע שמתחתיי. בואו נראה לאן נכנסתי. זה הצמר שאני מותחת, כי העין פה קצת גדולה, אבל אני רוצה להתחיל ממש מהנקודה הזאת, מהנקודה הראשונה בריבוע הזה. נכנסת מתחת לשתי הלולאות, שמה חוט ויוצאת, וזה הפיקאפ הראשון שלי, האיסוף הראשון שלי
בריבוע התחתון. בקצה אני אכנס ממש מתחת לשתי הלולאות האחרונות שצמודות לקצה פה של הזנב של החוט. אז כן, יש לי פה 20 עיניים שאספתי מהריבוע מתחתיי, התחלתי בריבוע מימיני, בסך הכל יש לי 40 עיניים, 20 פה ו-20 פה. יש קצת מרווח פה באמצע, אני לא חושבת שזה צריך להטריד אתכם, אתם יכולים לתת קווץ' והידוק על שתי העיניים הראשונות שאתם אוספים, אבל אפשר אחר כך גם, כשתופרים את הזנבות, אפשר לתת פה הידוק ולהימנע מאחור פה באמצע. אני רוצה להכין לי את הסמן, כי אני תכף אצטרך אותו. וזהו, מפה והלאה אני ממשיכה לסרוג את הריבוע החדש, בדיוק כמו שסרגתי את הריבועים הקודמים, מסתובבת, מכינה את המסרגה ביד שמאל, ומתחילה לסרוג. אז אני סורגת את העין הראשונה אל הלולה האחורית, כל העיניים הבאות סורגת ימין כרגיל, אחרי 20 עיניים אני רוצה להניח סמן על המסרגה הימנית. וממשיכה לסרוג. זאת שורה של צד שמאל של העבודה, ולכן אני רק סורגת ללא הקטנות. כן, העיניים האחרונות פה הן קצת פלאפי ומוגדלות. בואו נמשוך את הזנב. ואת העין האחרונה אני רוצה להעביר ללא סריגה עם חוט מקדימה. שום דבר לא שונה עכשיו מכל הריבועים הקודמים שסרגתי. אני אמשיך לסרוג בדיוק כמו שסרגתי את כל הריבועים הקודמים. עכשיו אני בשורת ימין, ועכשיו אני רוצה להקטין את שתי העיניים האלה, אני רוצה לצמצם לפני הסמן, ואת שתי העיניים האלה שאחרי הסמן. אני מזכירה, אני אתחיל לסרוג כל שורה, את העין הראשונה בשורה אני אסרוג אל תוך הלולה האחורית. בואו נזכיר את זה. אני אכנס עם המסרגה אל הלולה האחורית, ואסרוג את העין הראשונה בשורה, וכל עין אחרונה בשורה אני אעביר ממסרגה שמאל למסרגה ימין, עם חוט מקדימה. כאשר את העברה אני אעשה כאילו אני סורגת שמאל, כי אני רוצה להשאיר את העין באותה פוזיציה. אז אני אמשיך לסרוג את הריבוע הזה, בדיוק כמו שסרגתי את הריבועים הקודמים, ואני אפגוש אתכם שוב כדי להראות לכם איך אני מסיים את הריבוע, נסיים אותו ביחד. אז כמעט סיימתי לסרוג את הריבוע שלי, יש לי 4 עיניים על המסרגה כרגע, 2 מהצד הזה של הסמן ו2 מהצד הזה של הסמן. אני בצד ימין, אז אני בשורת הקטנות. אז השתיים האלה נסרגות ביחד, knit together. בואו נסיר את הסמן. השתיים הבאות נסרגות SSK, sleep וסליפ
וניט. נסתובב, נסרוג שורת שמאל, עין ראשונה לבק לופ, את העין השנייה האחרונה נעביר ללא סריגה עם חוט מקדימה, שוב שורת ימין, וזאת הקטנה האחרונה שלי, knit two together. שתי ימין ביחד. נגזור את החוט, נרים את הלולאה למעלה, וזהו זה. סיימתי. ומפה והלאה, ככה בדיוק אני מוסיפה את הריבועים הבאים, את הריבוע הבא בשורה ואת זה שאחריו מתקדמת מצד ימין כלפי צד שמאל. אז בואו רגע נראה איך אני מטפלת בזנבות. אני תופרת זנבות בצד האחורי בעזרת הקווים האלה של הפיקאפ. אני נעזרת בהם ומסתירה את הזנבות, אבל אני מסתירה זנבות רק כאשר יש לי נקודת מפגש מרכזית בין 4 ריבועים. אז כל פעם שאני מחברת שורה נוספת, אחרי שיש לי מפגש בין 4 ריבועים, אני מטפלת בזוג הזנבות שנמצא במרכז המפגש הזה. דבר ראשון שאני עושה, אני מותחת קצת את שני הזנבות האלה, כדי להדק את נקודת המפגש פה, בין הריבועים. ואז אני קושרת פעם אחת את צד שמאל על ימין, ופעם השנייה את צד ימין על שמאל. מהדקת היטב, לוקחת מחט, אני מאוד אוהבת את המחטים היפניות האלה, אני חושבת שזה יפני, כן, טוליפ. זה נמצא, אם תרצו, קישור של זה נמצא באמזון סטורפרונט שלי מתחת לוידאו הזה. משחילה את אחד הזנבות, ועכשיו אני פשוט נכנסת ותופרת אותו בצורה כמה שיותר נסתרת אל תוך הקו של הפיקאפ, הפס הזה של העיניים של הפיקאפ. אני יכולה לתפור אותו לפה ואני יכולה גם לתפור אותו לפס הזה. הרעיון הוא שאני רוצה להסתיר את הזנב בלי שיראו אותו. אז תפרתי קצת לכיוון הזה, ואני חוזרת קצת לכיוון השני. כמובן שאני לא רוצה שיראו את התפרים שלי בצד ימין, אז אם רואים פה את המחט מבצבצת, זה אומר שגם יראו את החוט. וזהו זה. את זה אני יכולה לגזור עכשיו, ובאותו אופן אני אתפור ואסתיר את הזנב הבהיר יותר בקו הבהיר יותר של הפיקאפ, בקו הזה. ככה אני מסתירה את הזנבות ואני עובדת רק כאשר יש לי מפגש בין 4 ריבועים. כמובן שבקצוות אני מסתירה את הזנבות בלי לחכות שיהיה מפגש, כי לא יהיה לי מפגש בקצוות, בשוליים של העבודה. זאת הייתה ההדרכה הרביעית והאחרונה בסדרת ה-Coziest Memory Blanket, פאטרן חינמי של קמפר ריי, שאפשר להוריד בראבלרי. אני אשאיר לינק לפאטרן מתחת לוידאו הזה. אז מתחת לוידאו יש טקסט, אם תלחצו על המילה עוד או more, תיפתח תיבת טקסט. שם אני אשאיר לכם לינקים לכל ההדרכות בסדרה וגם לפאטרן. אני מקווה שנהניתם מההדרכות שלי. אם כן, אל תשכחו ללחוץ לייק על הסרטון. תודה רבה שצפיתם וניפגש בהדרכה הבאה.